ערב שבת קודש, פרשת נשאה, הפרשה האחרונה, פרשת נשאה, פרשיות האחרונות של ספר במדבר. עכשיו, על נושא של פרשת נשאה, מה הוא? טוב, זה גם נכון, אבל הנושא המרכזי בפשטות זה הנושא של כניסת חלוקת הארץ לגבולותיה, ובעצם כל שבט ושבט איפה הוא ישב. זה הנושא הגדול של פרשת נשאה, זה גבולות הארץ. עכשיו, היות וזה הנושא, בעזרת השם, אנחנו נתבונן קצת בנושא הזה. בעצם אפשר לדבר הרבה מאוד, מה שנעשה כרגלנו, נבחן את זה בדרך, בעין של המדרש. הפסוק שהמדרש דורש, יש הרבה מדרשים בפרשה, הפסוק שהמדרש דורש זה פסוק אחד בכל הפרשה. זה הפסוק בפרק ל"ד למניינה, פסוק ב': וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את בני ישראל ואמרת להם כי אתם באים אל הארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. המדרש כל כולו עוסק רק, אך ורק, בפסוק הזה. זה פסוק בעצם הפתיחה לכל הגבולות. ויהיה לכם פאת נגב, מתפרצים וכו', ואז הגבולות, דרומים, צפונים וכו'. עכשיו, המדרש דורש על הפסוק הזה, זה לא בדיוק קשור לנושא ארץ ישראל, המדרש הראשון, אבל הוא עם כל זאת ראוי להתבונן. אומר המדרש, צב את בני ישראל ואמרת להם כי אתם עוברים אל ארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה. מלמד שהראה הקדוש ברוך הוא למשה כל מה שהיה ועתיד להיות. הראה לו מדן עומד שמשון וברק בן אבינום מנפתלי, וכן כל דור ודור ודורשיו, דור דור ודור ושופטיו, דור ודור ומנהיגיו, דור ודור ופושעיו, דור ודור וצדיקיו, שנאמר ויאמר השם אליו, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם לישראל וליעקב לאמור, לזרעך את עיננה, ראיתיך בעיניך. מלמד שהראהו גיהינום. אמר משה, מי נתונים בו? אמר לו הרשעים והפושעים בי, שנאמר, ויצאו וראו בפגרי האנשים האלה. והתחיל משה מתייראה מן הגיהינום. אמר לו, הראיתיך בעיניך ושמה לא תעבור. ומהו זאת הארץ לאמור? אמר לו, לך אמור לאברהם ישראל ויעקב, קיימתי את השבועה. זה המדרש. עכשיו שימו לב, איזה מילה פה מפריע למדרש? למה המדרש דורש? טיפול, לא בדיוק. לא, טיפול, יש מדרשים שדורשים את המילה טיפול, באמת, בהמשך. זאת הארץ. זאת הארץ, מה הבעיה בזאת הארץ, נכון. מה הבעיה בזאת הארץ? זאת, בדרך כלל זה מה? זה דבר שמצביעים עליו. מה הבעיה? הוא לא משה רבנו, איפה הוא נמצא? הוא בחוץ לארץ, אז מה זה זאת הארץ? יש פה בעיה לכאורה, הלשון לא נופלת על ה... כאילו השימוש לא מתאים. לא, זה... הם כבר כבשו את סיחון. אבל הוא לא מדבר עליו על סיחון, אלא הוא מדבר על מה? על דן? עכשיו שים לב, אז איך המדרש דורש? בוא נראה שזה באמת הדרשה, אבל צריך להבין מה אותה. מה המדרש אומר לו? זאת הארץ, מה הראה לו? דן. שמשון בדן, דהיינו צפון הארץ, נפתלי. ברק בן אבינועם בנפתלי, ובעצם מה הוא אומר לו? הוא מראה לו את הארץ. זאת הארץ. עכשיו, לכאורה, זה פשט? לא. מה הפשט? זאת הארץ, תגידו אתם. זה כמו שאתה עולה במטוס. זאת הארץ. אז מה הבעיה? מה קשה למדרש? למה הוא לא נכנס? למה נכנס? למה לגרות אותו? נכון? הייתי אומר עוד יותר אולי.
כזה שהוא כבר עלה על ה... הוא עלה על הפרים, הוא רואה את הארץ, בסדר, אבל... למה להראות לו? כלומר, תמשיך, מה זה למה להראות לו? רבותיי, אנחנו מציינים לעצמנו אולי את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד ציורית. משה רבנו עולה להר העברים, למה? כדי לראות הארץ, כי מה? לא נכנס. כי טיול שנתי. רבותיי, אם הוא לא נכנס לשם, מה העניין לראות? כאילו מה? זה סקרנות? משה רבנו צריך לנוח מהלימוד, צריך לראות את הנוף. אתם מבינים? כאילו, אנחנו מסתכלים על זה, טוב, משה רבנו רצה לראות את הארץ, וכאילו, מה העניין? מה העניין? הוא רצה להיות שם. הוא רצה, נו, אז מה, כאילו, אז אומרים לו, תסתכל. עכשיו מה קורה? עכשיו זהו, עכשיו הוא רגוע. למה? כן, כן. כי הנוף יפה. אומר המדרש, לא. אתה לא צודק, אומר המדרש. מה זה איתך? מה הכוונה זאת הארץ? מה מראה לו בעצם? את המנהיגים. כלומר, הוא מראה לו בארץ. איזה ראייה הוא אמר לו בארץ? זה ראייה של מה? זה ראיית העיניים? לא. שזה מקיים. אלא מה כשאומר לו, זאת הארץ, המדרש שומע, תשמע, אל תבין שיש פה רק ראיית, ראייה שטחית עיניים, כמו שרבנו עושה טיול שנתי, מסתכל על הנוף. אלא, כשהקדוש ברוך הוא עולה למשה, בוא תסתכל על הארץ, בעצם מה הוא אומר לו? בוא תבין מה הולך לצמוח מהארץ הזו. מה? או, זה כבר בעצם, אתה שואל שאלה עקרונית, אבל ברור שמשה רבנו, שבעצם הוא המנהיג הראשון של האומה, הקדוש ברוך הוא בעצם לא מגלה בפניו את האבנים, אלא הוא מגלה לפניו את הלב אדם שבאבנים. כלומר, הוא מגלה לפניו מה בעצם האבנים האלה, הן הולכות לעולים. מה הולך להיות פה? זאת המשמעות. עכשיו, הראיתיך בעיניך ושם לא תראה. אומר המדרש, מה זה הראיתיך בעיניך? מה זה? גיהינום. משה רבנו מפחד, אומר, לא, לא, שם לא תראה, אתה לא תיכנס לשם. עכשיו, תשימו לב עד כמה המדרש הוא אירוני פה. הראיתיך בעיניך מה זה בפשט? ארץ ישראל, ושם לא תראה, מה הכוונה? ואתה לא תיכנס לשם. זה, מה קשה פה לגיהינום פה? שימו לב, תקראו את המדרש, אני כשקראתי את המדרש, אני לא, בהתחלה לא הבנתי מה המדרש רוצה בכלל. מראש הדבר הוא לא מסתדר. הראיתיך בעיניך מלמד שהראו גיהינום. אמר משה רבנו, מה, מי נכנס לשם הרשעים? משה רבנו התחיל לפחד. הקדוש ברוך הוא לא, אל תדאג, זה לא בשבילך, ושם לא תעבור. זה הפשט. רבי ברק, אתה קורא את המדרש, נכון? מה, זה נראה לך פשט? מה המדרש רוצה? בסדר, דיברנו על זה באמת ששתי סוגי ראיות. יש את הסוגיה השטחית, והמדרש פה ואומר, בא ואומר לנו, מזהיר אותנו, אל תיקח את זה ברמה השטחית. ודאי שאתה שמה גם ראייה שטחית, אבל זה ודאי לא מה שעניין את משה רבנו. כשהוא אומר, אני רוצה לראות את הארץ, הוא לא מתכוון לומר, אני רוצה לראות האם העצים גבוהים או שמנים, ואם זה ארץ מרעה. אלא הוא מתכוון לומר, אני רוצה להשיג איזושהי השגה רוחנית בדבר הזה של ראיית הארץ. שאולי חוץ מהראייה הטובה שהולכת לצמוח ממשהו, יש גם איזה משהו אחר שהוא שלילי. כן, אבל שוב, פשט, מה פירוש הפסוק? הראיתיך בעיניך, הכוונה, אתה רואה את הארץ, ושם לא תעבור, ואתה לא תיכנס לשם. לא בכלל לא מדובר על גיהינום פה. לא, מה זה הראיתיך? מי עתיד לצאת? ועכשיו, משה רבינו כתוב אני... אתה עתיד לצאת, אתה... רואה פה איזה דברים הולכים לצאת מארץ ישראל, אבל אתה לא תהיה חלק מהדבר הזה, אבל שוב, מה זה קשור לגיהינום? מה זה מה שהיה אמרתך, מי עתיד לצאת? והמלאכים, וזה, הצד הטוב של העניין, יש גם צד לא טוב, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא, שם לא תעבוד, זה אני, זה לא הולך להיות העתיד של ההמשכיות שלך, אתה מבין? אני מבין, אבל זה לא נראה לי ככה עומק כוונת המדרש. אני לא הבנתי מה...
הקשר של משה רבנו יראה את כל מה שלא תהיה? לא, נסברנו, יש פה שני חלקים. כן, אבל מה זה יעזור? לא, דבר ראשון, המדרש מסביר שבעצם הראייה של משה רבנו זה לא ראייה שטחית, אלא כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, בוא אני אראה לך את הארץ, הוא לא מתכוון, אין הכוונה לעשות טיסה בשמי הארץ לראות את הדברים, אלא אני אראה לך בעצם מה המשמעות הרוחנית של ישיבת עם ישראל בארץ ישראל. ואז זה בעצם, מעבר להסתכלות של העיניים, יש פה מראה נבואה מרעיב, שבעצם כל העתיד להתרחש בארץ ישראל. זה בעצם מה שמסביר המדרש. כלומר, הוא מוציא אותנו, והמדרש זה חשוב בעצם, להוציא לנו מההבנה השטחית, כאילו, שלמשה רבנו זרקו סוכריה. הרי איזה נשמע לנו כשאנחנו קוראים את הפסוקים? משה רבנו בוחר, רוצה להיכנס לארץ, אז הקדוש ברוך הוא זורק לו, כאילו, טוב, יאללה, תקבל, נשאר, בוא תסתכל על הארץ. זה העניין. אומר המדרש, זה ודאי לא הנקודה. משה רבנו, מה שהוא מבקש, שהוא מבקש להיכנס לארץ, זה איזושהי קניית מדרגה רוחנית. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא, אני אתן לך חלק מהמדרגה הרוחנית. אם לא תיכנס לארץ ותחיה בעצמך, אבל אתה תוכל לקבל מקצת מהמדרגה הזאת. אתה תבין מה הולך להתרחש פה. זה ירטיבה. זה, בוא תראה את הארץ. אחר כך המדרש אומר, תראה. אחרי שהוא מסיים, אומר לו, אחרי שהוא מסיים את כל הדיבור, והוא מראה לו את כל הארץ, והראה לו מהדנבר ועד באר שבע, אומר לו, הראתיך בעיניך ושמה לא תערור. מה זה? אומר המדרש, זה הגיהנום. ואז פה אני שואל על תלמיד, מה זה קשור? מה זה קשור? מדרש פליאה, נכון, ככה זה נקרא, מדרש פליאה, אבל נו. טוב רבותיי, אני יודעתי, יש פה משהו מאוד יפה במדרש. כן. אני שמעתי פעם מסבר כאלה שגיהנום הוא רק ריחוק מהקדוש ברוך הוא, כאילו, אני פה כאילו, זה כמו להגיד לך, אתה יכול לראות את הדבר מרחוק, אבל אתה לא יכול להתקרב אליו, כאילו. ואז רבותיי, תקשיבו, אני אגיד לכם, בפשט, יש פשט מדרש. כלומר, פשט המדרש, מה קשה לו למדרש? נתחיל מזה, מה קשה לו למדרש? למה המדרש בכלל דורש את הפסוק הזה? הראתיך בעיניך ושמה לא תעבור, מה קשה לו? מה הוא צריך לראות? מה הוא צריך לראות? מה הראה לו? הוא כבר נכון, אז... מה קשה? זה פסוק מזעזע! זאת אומרת שמשה לא ינדמו לרדת לארץ, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, תראה את הארץ, כאילו, ואז הוא... מראה לו, ומה זה אנחנו לרדת לארץ? יש פה איזה שגיאה במשה. אז אנחנו רוצים לכל להיכנס לארץ. רבותיי, הפסוק הזה, אם אתם קוראים אותו בעיניים שטחיות, הוא פשוט מזעזע. מראים לו, תראו איך היה לי להראות מה זה. מראים לו, ו... ולא מכירים לו. כלומר, מה זה? איך זה חביב לי דבר כזה? זה גלידה ולא טובה. זה התעלמות! אתה לוקח את הגלידה, אומר לילד, אתה רואה? זה טעים, נכון? איך זה נשמע לך? זה לא בשבילך. זה היום ונורא. הראתיך בעיניך ושמה לא תערור. זה היום ונורא. המדרש לא נשאר רגוע עם זה. אומר המדרש, לא, לא, אתה יודע מה הוא הראה לו? הוא הראה לו את הגיהנום. ואז עכשיו אתה רגוע. בסדר, הוא הראה לו את הגיהנום, ואמר, ושמה לא תעבור. אבל עדיין, זה לא מה שכתוב. ברור לי למה המדרש דורש. המדרש דורש כי הפסוק הוא בלתי נסבל. לכן המדרש בא ואומר, אל תיקח את זה כפשוטו, כי אם תיקח את זה כפשוטו, וכי הקדוש ברוך הוא חס ושלום, מתעלל עם חסידיו, לכן צריך לדרוש, אבל עדיין, אני עדיין שואל רגע, זה מה שכתוב. אלא מה רבותיי, למשל, תגידו לי רבותיי, למה משה רבנו לא נכנס? שאלה הקהל לסלע. המון המנהיגות. אז שימו לי, אפשר, היה אפשר להבין, שלמה משה רבנו לא נכנס, בתור מה? בתור עונש. ואז באמת הפסוק הזה הוא... הוא התעללות נוראה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה זוכר מה שעשית במריבה, נכון? אז אין מה לעשות, אין מה לעשות. הגלידה לא תקבל אותה, נהגת לא יפה. ואז באמת הפסוק הזה הוא... לא יכול. אי אפשר לכתוב דבר פסוק כזה לקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות? בא המדרש ואומר, לא, לא הבנת בכלל. הנקודה, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו למשה רבנו? הוא מראה לו את הגיהנום, מה תגובת משה רבנו? אז בשבילי, מה אומר הקדוש ברוך הוא?
בשבילך, אתה, ואז מה? ואז גיהנום זה לא? זה לא. זה לא מתאים, זה לא מתאים, נכון? או זה לא מתאים, אז מה משמעות שאומרים לו, תשמע, הראיתיך בעיניך זה הגנה, ושם לא תראה, מה זה אומר? שכשסיפר לו על העבירה של ה... שזה שאתה לא נכנס לארץ, זה לא בגלל החטא שלך. אלא מה? דרך הנהגה שונה בארץ. זה דרך הנהגה שונה, כלומר, הייתי מתרגם את זה אולי ככה בצורה ציורית, הארץ בשביל משה רבנו זה גיהנום. זה מה שאומר המדרש, המדרש אומר, הראיתיך בעיניך זה גיהנום, כלומר, הארץ בשביל משה רבנו זה גיהנום. משה רבנו אומר, רגע שנייה, מה קורה? הוא אומר, זה לא מתאים בשבילך. כלומר, אומר המדרש, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הראיתיך בעיניך ושמה לא תעבור, זה לא עונש. שמע, זה גלידה, אבל לא תקבל אותה עונש. אלא מה הוא אומר לו? הראיתיך בעיניך, אבל לא תעבור שמה. למה לא תעבור שמה, אומר המדרש? זה לא מתאים לך. גיהנום זה לא עונש? מה? גיהנום זה לא עונש? הוא לא מקבל את זה. תראה, אנחנו מדברים פה בציורי כמובן. בציורי, גיהנום זה עונש. אבל משה רבנו, כמובן, למה משה רבנו לא מקבל את זה לגיהנום? פשוט זה לא מתאים לו. ואז בעצם המשמעות של הדברים היא, זה בעצם מה שדיברנו ב... כן, הנתק. דיברנו על במריבה. דיברנו שבמריבה, זה שמשה רבנו לא נכנס לארץ, זה לא עונש. אלא מה? זה פשוט חוסר התאמה. כן? אפשר להבין את זה בצורה מאוד ברורה. משה רבנו, איזה דור הוא חי? דור המדבר. כלומר, זה דור שמה? שהקשר עם הקדוש ברוך הוא, פה אל פה, אדבר בו. מה הנהגה בארץ ישראל? הרמב"ם כבר אמר שהנהגה בארץ ישראל זה הנהגה גשמית, בשביל משה רבנו להיות במצב כזה זה גיהנום. כי בשביל משה רבנו שכל הזמן היה רגיל לפה פה לדבר בו, להיכנס לארץ ולחיות, הנהגה שונה בתכלית, הנהגה שבעצם יש בה מן הריחוק, בשביל משה רבנו, מה זה? זה בדיוק מה שנקרא גיהנום. לולא אחרת, היו נכנסים לארץ ישראל במדרגה אחרת לגמרי. במדרגה אחרת. לולא אחרת המרגלים, הם נכנסים במדרגה אחרת. בכל אופן, אני חושב שזאת כוונת המדרש פה, כשהמדרש בא ואומר לנו, כשהקדוש ברוך הוא מראה את הארץ ישראל למשה רבנו, אל תתפוס את זה בצורה שטחית וילדותית, כן? הוא מראה לו, זה יפה, זה נחמד, אחר כך אומר לו, אתה רואה את הגלידה, לא תיכנס. אלא הוא מראה לו, מראה נבואה. הוא אומר לו, דע לך, זה שאתה לא נכנס, זה לא מתאים לך. טוב, זה הקדמה, הערה קטנה, עכשיו אני רוצה להיכנס לגופו של העניין. מה גופו של העניין? הפסוק אומר לנו, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם באים אל הארץ כנען, חלק ראשון של הפסוק. זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה, חלק שני. אז המדרש, יש לנו שלושה מדרשים על החלק הראשון, שלושה מדרשים על החלק השני. בואו נקרא את המדרש, ואני רוצה שתגידו לי אתם, מה הקשה לו, בדיוק, מה השאלה שהמדרש מתמודד איתה? כי אתם באים אל ארץ כנען. הלכה. עד שלא נכנסו לארץ, כיצד היו מברכים על המזון? שאלו רבותינו, עד שלא נכנסו לארץ ישראל, היו מברכים ברכה אחת, הזן את הכל. כלומר, על המים היו מברכים ברכה ראשונה. לחם מן השמיים. כן, המוריד לחם מן השמיים, ככה אומר הבן ישראל ברשות תורה לשמה, המוריד לחם מן השמיים, וברכה אחרונה, מה היו מברכים? הזן את הכל. זהו, עד כאן. קצר לעניין, לא היו שאלה לאחות לחם מזונות ודברים כאלה. מה? אני קיצור גם איתו. אז כשנכנסו לארץ ישראל, היו מברכים על הארץ ועל המזון. ברגע שנכנסו, בירכו גם ברכה שנייה על הארץ ועל המזון. משחרבנה, כלומר מי שהיה חורבן, הוסיפו בוני ירושלים. משנקברו הרוגי ביתה, הוסיפו הטוב והמתי. וכולי. אני לא נכנס עכשיו לכל הנושא של הברכות, אתה שואל שאלה טובה ואני לא נכנס לזה עכשיו. מה שמעניין אותי זה המשך. ואין לך חביבה מכולם יותר מברכת על הארץ ועל המזון.
שכך אמרו חז"ל, כל מי שאינו מסכים לברכת המזון על הארץ ועל המזון, ארץ חמדה וברית ותורה וחיים לא יצא ידי חובתו. אמר הקדוש ברוך הוא, חביבה עליי ארץ ישראל יותר מן הכל, למה שאני תרתי אותה, כלומר בגלל שתרתי אותה. וכן הוא אומר, ביום ההוא נשאתי ידי עליהם, ארץ אשר תרתי להם זבת חלבות דבש, צבי היא לכל הארצות. צבי הכוונה? צבי, מה הכוונה? יפה, כן, יפה. וכן הוא אומר, ואתן לך ארץ נמדת נחלת צבי, צבאות רואה. להודיע לך שאין חביבה כארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הן הארץ חביבה עליי, שנאמר, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד. וישראל חביבין עליי, שנאמר, כי מאהבת השם אתכם אמר הקדוש ברוך הוא, אני אכניס את ישראל שאין חביבין עליי, לארץ שחייבה עליי, שנאמר, כי אתם באים אל ארץ כנען. טוב, מה שאלת המדרש? אל תנסו עכשיו מתוך התשובה, מה השאלה? מה מפריע לו? קודם כל, מה מפריע לו? אתם יודעים מה מפריע לו, נכון? איך יודעים מה מפריע למדרש? איך שהוא מתחיל. איך שהוא מתחיל ואיך שהוא מסיים. עכשיו, איך הוא מסיים? כי אתם באים אל הארץ. אז זה נאמר, כי אתם באים אל הארץ. כלומר, מה הבעיה? כי אתם באים אל הארץ. מה הבעיה? רק אתם. הם יודעים שהם באים לארץ. רק אתם, יפה. הם כבר 40 שנה בדרך. 40 שנה הם מחכים להיכנס לארץ. פתאום, מה קורה? כי אתם באים אל הארץ. מה הפשט? פשט הפסוק. תגידו אתם מה הפשט הפסוק. עכשיו הגעתם. עכשיו הגעתם. יפה, מה הכוונה? נכון, עכשיו הגעתם. נכון. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכהן יהיה מקורא. שאם רק עכשיו הם עכשיו שהם רוצים לעבוד לארץ, הרי 40 שנה הם כוסים. 40 שנה הם מחכים, הם כבר, אתה יודע מה שנקרא, לקוצים להיכנס. מה השאלה? כי אתם באים מהארץ. איך זה נשמע לכם? הרב, אפשר להגיד אבל באותה מידה של מצוות התלויות בארץ. מה זה מצוות התלויות בארץ? כי אתם עוברים מהארץ, למה חייב לפרש את זה ברכת המזון? לפרש את זה ברכת המזון. עזוב עכשיו התשובה, אני לא נכנס לתשובה עדיין. אמרתי, בואו נבין את השאלה. תראו רבותיי, אני אגיד לכם, איך לומדים את המדרש? אתה רואה מדרש, אתה שואל את עצמך מה שאלת המדרש. אחרי שאתה מבין את השאלה של המדרש, תעלה לעצמך מה הפשט של הפסוק. אחרי שאתה מבין את הפשט של הפסוק, תשאל את עצמך, אז בעצם מה המדרש רצה לגלות? אתם מבינים? אז קודם כל בוא נבין מה פשט הפסוק. כשאני אומר, יש פה שאלה, מה זה כי אתם באים אל הארץ? מה התשובה? מה פשט הפסוק? מה באמת הפשט? למה אומר משה רבנו בישראל כי אתם באים אל הארץ? מה הוא מתכוון? או, הנקודה היא מה, רבותיי, תתכווננו, עכשיו זה רציני, אני רוצה שמה? שתפסיקו את השגרת החיים שלכם, ועכשיו מה תיכנסו? תיכנסו למצב נפשי של מלחמה. כלומר, מטרת האמירה הזאת, עכשיו אנחנו נכנסים, מה עניינו? הכנה. אני רוצה שמה? שתתכוננו נפשית למה שקורה. בעצם, אספר לכם למעשה היה... זה סיפור שסגן אלוף בשם שמואל בן עזרא סיפר. זה מופיע באחד הספרים על הרב מרדכי אליהו, סיפור יפה. פעם אחת הוא סיפר, הוא הגיע לשיעור, והרב מרדכי אליהו, הוא דיבר על הנושא של אמירת לשם ייחוד לפני תפילה, ברכות, כל מיני דבר. אז הרב אליהו העיר בשיטת הבן ישראל, שהבן ישראל אומר שצריך להגיד לשם ייחוד על כל דבר ודבר. שאפילו... אם בן אדם מגיע לבית כנסת כרגיל בראש השנה והוא שומע קול שופר, יכול להיות שהוא לא יוצא ידי חובה, בעוד שמי שאשתו נתנה לו בעיטה בבוקר, הוא אומר עשר, נו, לך שופר פעם אחת בשנה, לך לבית כנסת, והוא מגיע בשביל השופר, אז הוא עכשיו, מה הוא עושה בתקיעת שופר? הוא מכוון, הוא בא בשביל המצווה. בעוד שהיהודי שמגיע כל השנה, יכול להיות שהוא מגיע שם מצד מצוות אנשים מלומד. טוב. אותו סגן אלוף, היה אז בשיעור, הוא אומר, אין את האצבע, כבוד הרב, אני כל השנה, אני נמצא בצבא, ולא תמיד אני מכוון לשם ייחוד.
ואתה יודע למה הרב? לא מצאתי בשום סידור לשם ייחוד לצבא. טוב, מה עונה לו הרב אליהו? מה הבעיה? תכתוב אתה. תכתוב לשם ייחוד על המצווה של הצבא. טוב, אז כתב פה מיתון נחמד. התחיל לכתוב, ואז הוא שואל את עצמו, רגע, שוב, הוא הולך לרב בסוף, אני אומר, כבוד הרב, רגע, איך אני כותב את זה? מצווה דאורייתא, מצווה דרבנן, איך אני עושה את זה? הוא אומר, הרב, בואי אני אעזור לך. זו קטע, לשם יחוד, קודשה ויחוד, שחיתם, התחילו, חילו וכו'. הנה אני בא לקיים שלוש מצוות עשה מן התורה. מצוות כיבוש הארץ. ונאמר, ושבתם, אני חושב אותה וישבתם בה. מצוות, ואהבת לך כמוך. ומצוות, והמצווה שלא תעמוד על דם, רווח, שזה בעצם להציל את ישראל מיד צר וכו'. אומר, אז גם עלו באותו יום, כל הגדוד שלו, כל יום בבוקר, פקד עם הריצת בוקר, לשם ייחוד קודשה ויחוד על המצווה. מה הכוונה? אומר הרב יום בעצם, מה זה הלשם ייחוד? מה זה הלשם ייחוד? זה ה... הכנה. חוץ מה... תעזוב, אני לא נכנס למחלוקת עכשיו, אם אני יודע ביהודה או לא, זה דקלום או לא דקלום, אבל גובל פשוט. כיוונות. בסדר, אז כיוונות ביהודה אומר, אתה לא מבין מה אתה אומר, אז אל תגיד. אבל הנקודה היא, זה בעצם ההכנה. אנחנו צריכים להתכוונן. בעצם, משה רבנו אומר, כי אתם באים אל הארץ. כלומר, מה הוא מבקש מהם עכשיו? רבותיי, תיכנסו ל... לריכוז, תיכנסו לפוקוס. זה רציני. זה רציני. עכשיו, מה בעצם שאלת המדרש? מה בעצם עכשיו שאלת המדרש? מה שאתה מתכוון? על מה? יפה מאוד. המדרש בעצם, הוא בא לענות לשאלה, על מה יש להתכונן? מה זה כי אתם באים אל הארץ? מה צריכים לשים לב? מה תשובת המדרש? מה תשובת המדרש? מעלה רוחנית. אתה צריך להתכוונן משהו אחד. אתה נכנס לארץ, עלית למטוס, קיבלת תעודת זהות כחולה. מה אתה צריך להבין? לאן אתה בא? לארץ השם. ולא מה? סתם ארץ. או, זה ברור. אבל לא למה? למקלט מדיני. לא למקלט מדיני. אתה יכול להיכנס לארץ, עם ישראל פה על הגבול. אתה יכול להבין, אתה יודע למה אנחנו נכנסים לפה? אין מקום. איפה נלך? צריכים ללכת לפה שוב. מה, נהיה ככה נע ונד בארץ? לא, צריכים מקום. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו, רגע, רגע, כי אתם באים אל הארץ. זה לא מדובר פה עכשיו על מקלט מדיני, אלא אתם נכנסים לארץ הקדושה. דרך אגב, גם אנחנו, הדברים האלה הם רלוונטיים היום גם כן. כשאנחנו ניגשים לארץ ישראל, דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין, דבר ראשון, ארץ חביבה לפני השם. לא מדובר פה במקלט מדיני. דבר שני, בואו נראה במקלט שלנו. תחילה, למה כתוב כנען? מה? למה בארץ ישראל? טוב, עוד מעט תראה למה כנען. עוד מעט, המדרש גם מתייחס. כן, לא. כי אתם באים אל ארץ כנען, אומר המדרש. זהו שאמר לא ישאל להיחזר. אמר לאברהם כי לך וזרעך אתן ולא חזר בו. שנאמר כי אתם באים אל ארץ כנען ותיכנסו לארץ. מה המדרש רוצה לומר? מה השאלה של המדרש? עבודה זה לא קשה. לפני כן ראינו עוד זין, עכשיו זה עוד חטא. מה זה אומר? ממשיך אותו. זה המשך, יפה. אז מה הכוונה של המדרש? מה השאלה? כאילו את ההבטחה של האבות. מה השאלה של המדרש? לא, זה לארץ כנען. למה עוד כנען? טוב. דווקא אתם. לא. מה הכי זה שלא מבטיח אותי? רבותיי, זה בדיוק אותה שאלה כמו המדרש לפניכם. זהו, כי אתם באים אל ארץ כנען. הרי הם לא יודעים שהם באים, הם יודעים שהם באים. אז מה הכוונה? למה צריך להתכוונן עכשיו? להזהיר אותם. להזהיר אותם על מה? צודק, להזהיר אותם על מה? שמה? או, אני רוצה, רבותיי, תעצרו, שימו לב, תחיו את ה... תחיו את הרגע, מה הולך להתקיים עכשיו בעיניים שלכם? הבטחת האבות. אתם נכנסים לארץ, אל תיכנסו את זה כאילו, טוב זה יסתדר, זה המציאות הגיאופוליטית הובילה למצב ש... לא! מה שיש פה לפניכם, מה זה? זה הבטחת האבות. בימינו, מה המשמעות?
אנחנו יכולים להגיד, תשמע, הגענו לארץ ישראל כי היה אדם קראו לו הרצל, ואחר קראו לו בן גוריון וכו', ואפשר להגיד לו לא. אתה יודע למה הגענו לארץ? למה? תסתכל, תפתח תנ"ך, אתה תראה הבטחת הנביאים, ואתה תראה מול עיניך את מה? ממש. את ההבטחה שמתקיימת. אתם מכירים, יש ביור נפלא של הרב, שמעתי מהרב דרוקמן פעם, על הפסוק, על התפילה. אנחנו אומרים בתפילה כל יום, ותחזה לעינינו בשובך לציון ורחמים. נכון? מה פשט המילים? שבעזרת השם, תשוב לציון, ואנחנו נזכה לראות את ה... את שובך לציון. אומר הרב דרוקמן, לא, זה לא הפשט. זה גם הפשט כמובן, הוא... אבל דרך הדרוש אומר ככה. ותחזה לעינינו בשובך לציון ברחמים. כשבאמת כבר אתה שב, רק שנזכה להבין שזה מה שקורה. כלומר, ותחזה לעינינו, כשאתה שב, שנראה את זה, ולא מה? ולא נדמיין שלא, זה מעשה שטן, או שזה הרצל, או זה האום, לא, נבין. מה שקורה פה זה מה? יד השם בהיסטוריה. כמובן גם אנחנו היום, כשאנחנו נכנסים לארץ, צריכים להפנים שמה? מה שקורה מול עינינו, מה זה? זה יד השם. זה המהלך שהקדוש ברוך הוא הוביל. הדבר הזה בהחלט דורש התבוננות והפנמה. הדבר השלישי שצריך הפנמה, מה הוא? טוב, עכשיו אני אגיד לכם, מה שאלת המדרש, עוד י'. כי אתם באים אל הארץ. זהו שאמר הכתוב. הדור, אתם ראו דבר השם. שימו לב, מה הפסוק? שימו לב, כן? ראו, תשימו לב. המדבר ראיתי לישראל. כאילו, המדבר זה, אבל המדרש דורש. אל תהי קורא המדבר, אלא המדבר. מה האפליה? מהו מהאפליה? שמא אמרתי להכניס אתכם לארץ, והלקשתי אתכם, הלקשתי זה לשון מקום, שאין מהאפליה אלא לשון הרכשה, כעניין שנאמר, והחיטה והכוסמת לא נוגעו. כי אפילותן. הרי אתם נכנסים לתוכה. כי אתם באים אל ארץ כנען, עכשיו השאלה שלך רבי יוסי, מהו כנען? ארץ של פרקמטיה שבה סחורה. כשם שאתה אומר, אשר סוחרי השרים כנעניה נכבדי ארץ. מה זה כנען בעברית? סוחר. אז איך נקראת, למה ארץ כנען נקראת כנען? תשובה? יש בה סוחרים. ארץ מסחר. למה זה? אוקיי, סמוכה לים וכל ה... לא רק סמוכה לים. מה מיוחד ארץ ישראל? מיוחד ארץ ישראל שבעצם זה צומת הדרכים בין שלושת היבשות. אפריקה, אסיה ואירופה. כן? זה, לכן כל המדינות בכל הזמנים רצו לכבוש, כי זה המקום מבחינה אסטרטגית, מבחינת המסחר, זה נקודה הכי חשובה. לכן איך היא נקראת? ארץ כנען. כלומר, יש איך זה נקרא, יש הבורסה, אני לא יודע, זה נקרא... בורסה דנו. בורסה דנו. בורסה דנו. בורסה דנו. יש, כן? תגיד, ארץ וול סטריט, זה בעצם הכוונה. ארץ כנען זה באמת מה? ארץ המסחר. עכשיו, זה מה שצריכים לשים לב כשנכנסים לארץ, כלומר... זה לא ארץ המסחר. לא. יש מעבר. למה? הפוך. הפך המדבר. כי אתם, מה? הפך המדבר. הפך המדבר, כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר, המדבר הייתי, כלומר, מה? שומם. אל תגידו שהבאתי אתכם למקום. שומם ולא יפה, אלא איפה הבאתי אתכם? ללב העולם. הבאתי אתכם למרכז העולם. זה דבר שגם חשוב לשים, כשנכנסים לארץ, מה להסתכל? הצדדים הטובים. על הצדדים הטובים. גם מבחינה, לא רק מבחינה רוחנית, ארץ חביבה, לא רק מבחינה רוחנית, שהקדוש ברוך הוא, והיסטורית שהקדוש ברוך הוא מגן עלינו, אלא גם על הצדדים החומריים הטובים. יש גם שם, שמעתי פעם סיפור על הרב אליהו, לא זוכר במדויק, אבל גם היה סיפור מהסגנון הזה, שהוא הגיע לחוץ לארץ, ואז יהודי התפר לפניו, תשמע, זיתים כמו שיש פה, אתה לא תמצא בשום מקום בעולם. והרב אליהו אמר לו, תשמע, אין זיתים כמו זיתים של ארץ ישראל. לא, לא, אתה תראה, כבוד הרב, אתה חייב לטעום. טוב, התיישבו, ההוא ככה מביא, וזה, הרב אליהו טועם, אומר לו,
תביא את הקופסה. מביא את הקופסה, מסורים, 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 ולא מבין, נצחקים מתחת. כתוב, מת עם ישראל. טוב, אז זה בעצם הגישה. אתה צריך להסתכל, ראו בטוב ירושלים. אתה צריך להסתכל גם על הצדדים הטובים. באמת, היום זה לא קשה. היום זה לא קשה. ברוך השם, באמת, אנחנו רואים את הסגסוג של מדינת ישראל. ברוך השם, עם כל הגזרות הכלכליות, אנחנו רחוקים, ברוך השם, מהרבה מאוד מדינות הרבה הרבה יותר עתיקות. גם לזה, המדרש אומר לנו, גם לזה צריך לשים לב. אם כן, כי אתם באים אל הארץ, זה אומר שצריכים לבוא לארץ עם מה? עם איזה שהכנה נפשית. להבין את המשמעות הרוחנית, להבין את המשמעות ההיסטורית, להבין את המשמעות הגשמית. מה שהולך ומתרחש למול עינינו. ותחזינה עינינו בשובך לציון ברך. זה החלק הראשון. טוב, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה. זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה. תסתכלו מהמדרש, נתחיל מהמדרש, תגידו לי מה השאלה. זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, וכי הארץ נופלת? טוב, מה שאלת המדרש? יפה מאוד. טוב, אז השאלה היא כמובן, מה הביטוי הזה תיפול? עכשיו אני שואל אתכם, מה בפשט? תחלק. לפני שניכנס, אבל מה בפשט? לא, כי בגורל. בפשוט הכוונה נופלת בגורל, אבל מה הקושי פה בפשט שצריכים להבין אותו? מה עניין הנפילה? מה עניין הנפילה? יצא בגורל. יצא בגורל, נכון. יש עוד משהו, איזה עם כל זאת, משהו ש... אתה קורא את הפסוקים, אתה אומר, יש פה משהו מפתיע בתיאורים האלה. הרי טיפור עליכם בנחלה, מה אתה אומר? מה? טיפור עליכם בנחלה, כאילו, מה... בפשטות הטיפור, נגיד לכם, ברמת הפשט, הכי פשט, אבל זה פשט שצריך להבין אותו. פשט הכי פשט, הכוונה, אתם תעשו גורל, ואז ייפול בגורלות. אבל עם כל זאת, הביטוי פה, כל הפסוק הזה אומר דרשני. יש פה בעיה בפסוק הזה. כאילו זה לא היה לפני זה. כאילו זה לא היה לפני זה. מה? כאילו זה כבר לא היה לפני זה. מה זאת אומרת? מה זה טיפול? כאילו זה בא משהו חדש, כאילו זה לא... לא עמד לפני זה. אני שומע, אבל אני הייתי שואל אולי הפוך אפילו. מתי אנחנו עומדים עכשיו? למה זה עכשיו? רוצה לבוא. רבותיי, מתי? איפה אנחנו עכשיו? לפני הכניסה. אנחנו במדבר, לפני הכניסה, איפה, מתי הכיבוש וכו'? של עוד הרבה שנים. לפחות עוד 14 שנה של כיבוש בחלוקה. מה עכשיו מדברים? בואו נחלק את העוגה. רגע, קנית אותה, הרסת אותה, הבאת אותה לבית, אתה כבר מתחיל. תבינים, אבא הולך לקנות הגלידה, הילדים כבר ערבים. אני רוצה את השוקולד, אתה רוצה את הבנים, מי אמר שומצא עוגה וכו'? זה מידע, אנשים נכנסים. אלא ברור שמה, זה כמו שהמפקד אומר, הייתם פה. כן? הלכתם, חזרתם, הייתם. אז מה אומר פה המדרש פה בעצם? לא, לפני המדרש, בפשט, הפסוק מה אומר? זאת הארץ אשר תיפול, כלומר? זה כבר שלכם. אנחנו כבר עוסקים בחלוקה לפני בכלל שעוסקים בעניין. כמובן, המדרש פה, מה הוא שואל את עצמו? רגע, למה? למה הביטוי הזה? למה? אנחנו נראה עכשיו איך המדרש מתייחס לטיפול הזה, ותראו איזה משמעות רוחנית הוא נותן לזה. לגבי הסגסוג הכלכלי שדיברנו עשו לבעלי, תקופות יותר קשות? ברור שיש תקופות יותר קשות. אין ספק, המדרש דורש מאיתנו להסתכל על הצדדים הטובים. זה נכון, תמיד אפשר להסתכל על הכוס הריקה. אבל בוא נשכח, אנחנו ב... וול סטריט קטן עליהם, זה ארץ קנה, כן? וול סטריט. יכול להיות שזה מלשון אפל, קשר, כלים, כאילו, הקשר של עם ישראל הטבעי ל... בפשוט טיפול הכוונה נופל. עכשיו רבותיי, יש פה עוד משהו בפסוק שדורש איזושהי הבנה. לכאורה, הניסוח הנכון, מה יצא להיות? זאת הארץ אשר תחלקו. זאת הארץ אשר תחלקו. טיפול, משמע, מי טיפול? הארץ נופלת. זה פה ביטוי שלכאורה הוא לא... זה לא מתאים. באמת זה מה שהמדרש שואל. זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה. וכי הארץ נופלת?
ולא כתיבה הארץ לעולם עומדת. ראיה מפסוק. כן, שאם תתעקש, זה כתוב. אלא, עכשיו תקשיבו טוב. אלא כשבאו המרגלים והוציאו דיבה על הארץ, כעס עליהם משה. אמרו לו, כל ישראל, משה רבנו, אילו היו מרגלים שניים, שלושה. בדין הוא שינה מילהם, שנאמר, על פי שני עדים ושלושה עדים, יקום דבר. כלומר, אומרים לו לקדוש ברוך הוא, משה רבנו, תשמע, אנחנו דתיים. כתוב בתורה, על פי שני עדים יקום דבר. אז אם היו שניים, היינו כבר חייבים להאמין להם. הרי אין עשרה, שנים הם עשרה, על אחת כמה וכמה. אנה אנחנו עולים, אחינו המסו את לבבינו. אז לכן אל תבוא אלינו בטענות שאנחנו עכשיו מיואשים. לאמור, עם גדול ורם ממנו כביכול אין בעל הבית יכול להוסיף ידיו משם. כביכול, הקדוש ברוך הוא לא יכול לטפל פה במצב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל שר הארץ. וקפתו והפילו לפניהם, שנאמר, ראה נתן השם אלוהיך לפניך את הארץ. וכי לפניהם הייתה? אלא שהפיל שרה, ואומר להם, עלי רש, עתירה בעדיך, לא מן הנפילים ולא מן עם רע. אז מה זה טיפול? הרי זה הבעיה בפשט, שהמדרש מתעסק כיפה, עתידה, מה זה טיפול? מה כוונת טיפול? השר שמגן עליה, אז הקדוש ברוך הוא הביא אותו כפתו, ומשה רבנו שם את הרגע אליו ואומר לו, אתה אבוד חביבי. מה הכוונת? פשוט. כפשוט, ברור כפשוטו. ועכשיו מה הכוונת כפשוטו? אל תחששו. יש עליכם, אמר. זה שלכם. יפה. מה הכוונה? מה זה השר הזה שקפט אותו, משה רבנו שם את הרגל שלו עליו? מה הכוונה? יש עוד מדרשים כאלה. כאילו 31 מלאכים, הקדוש ברוך הוא הביא אותם, יהושע. מה הכוונה? ואל תשכחו, רבותיי, מה השאלה הפשטית שהמדרש מתעסק איתה. מה זה טיפול לכם הארץ? כן. לא משנה מה יקרה, זה שלכם. לא משנה מה... זה שלכם. לכן מחלקים אותו לפני. לכן מחלקים אותה לפני כן. כל זה נכון. עכשיו למה? בעצם, אם אנחנו שואלים למה מחלקים אותה לפני כן, מה התשובה? למרות שהם מרגלים את האורקים, שמיסו את כל העולם עוד... זה גם נכון, אבל מה המדרש אומר? להכניס ביטחון ואלה שלא מנגחים. אתם, זה... תתחלקו באורקה. למה? זה שלכם כבר. למה? איך אתה יודע שזה שלכם כבר? אומר המדרש... זה של לעבוד. אומר המדרש, אומר השר נפל. נכון? כלומר, למה זה כבר שלכם? כי השר נפל כבר. מה הכוונה? שהראש ממשלה ברח או משהו כזה. לא, שלא יש ראש ממשלה ברחים. מי זה השר? השר הצבא. לא, זה לא שר הצבא. פה הכוונה מלאך, השר. מה הכוונה? לא חייב להבין את זה. למה לא? כי אם אתה מסביר ששר הצבא כבר ברח, אז זה ממש פשוט, אתה אומר... אבל אני... תראה, השר במדרש... סתם, אני אומר פשוט מדרש. שר במדרש, הכוונה, שר האומה. כן, לא הכוונה שהוא הביא את הרמטכ"ל, וזה. כן? שרו של עשיו. באותו רמה אתה צריך... או, עזננו, דיברנו פעם על שרו של עשיו. מה המשמעות של שרו של עשיו? מה הכוונה שרו של עשיו? קודם כל שיש מלחמה פה בארץ, יש מלחמה בשמיים. יפה מאוד, נכון. ואז מה הכוונה? ואז השר שלהם כבר ברח. אז אם יהיה שר בשמיים... כלומר, אז מה המשמעות שהשר שלהם כבר... מלחמה פה, אני... מלחמה פה, מורה. אני כבר ריפדתי את השר שלהם, אז זה לא הכוח שלכם ש... זה גם נכון. מה צריכים להילחם? זה כבר זהו. למה זהו? למה זהו? כי אם אתה מוכן לא חייב אותה. ואז מה? ניצחו אותה, אבל זה... ואז מה? אין מה לחשוש מזה, אין מה לחשוש. כי מה? כי מה? אתם אומרים 100%. רק צריך להוסיף עוד משהו. אין לחשוש מה מרגלים. כי? כי לפי... אין להם כוח לשאול. או, כי אין להם כוח. למה? כי מה, רבותיי? הסוף שלהם נפל. רבותיי, אל תשכחו. האדם שבטנק הוא זה ש... לנצח. מה הכוונת הביטוי? רבותיי, זה חשוב מאוד. מה הכוונה? האדם? לא הייתם בשבילם? לא. אני הייתי, זה ככה כתוב. ככה כתוב בכניסה לבסיס. האדם שבטנק ינצח. זה ככה אומרים החבר'ה שיש להם את הטנקים הישנים, לעומת החדשים. אומרים לו, זה לא הטנק קובע, זה החייל. אבל מה הכוונה? האמת זה האמת. זאת אומרת, ברור שזה האמת. מה הכוונה? המורל.
המורל. כלומר, השאלה על מה אתה נלחם? אתה יודע שאתה נלחם על משהו אמיתי, אז איך אתה נלחם? כאריה, בעוז. והוא אולי יש לו נשק משוכלל, אבל מה? מבחינה רוחנית, הוא לא יודע על מה הוא נלחם, אז מה קורה? אז הוא משאיר את הנעליים ובורח. כי מה יעשה? דבר שהוא ימות על דבר שהוא לא מאמין בו. פעם ככה, אני יודע ש... זה לא זוכר את הסיפור המדויק, אבל זה מעשה שמספרים על החזון איש. שהוא הגיע לבן גוריון, והיו דיונים ככה לבחור ישיבות, לגייס או לגייס. אז אמר לו בן גוריון, תראה, אנחנו הרוב. ואם אנחנו הרוב, אנחנו קובעים. אמר לו החזון איש, לרוב אין שום משמעות מול אנשים שמוכנים למסור את הנפש. וזה נכון. לרוב אין שום משמעות כשאנחנו מדברים על אנשים שמה? שאצלם זה עומד בדם. כי אתה לא תכניע את הרוח על ידי רוב. אתה מכניע רוח על ידי מה? על ידי רוח. אומר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, רבותיי, הארץ היא כבר בידיים שלכם. למה? כי מבחינה רוחנית אלה האנשים מהם נפלו. שר צילה מעליהם. היש בעץ עם העין, מה אומר רש"י היש בעץ? האם יש שם צדיק שמגן עליהם? כלומר, האם יש להם איזשהו כוח רוחני? האם יש להם על מה להילחם? מה אומרת רחב? אין רוח בה. אין רוח בה. כן, אין רוח. אנשים כבר מיואשים. זה מה שאומר הפסוק. למה התורה אומרת, זאת הארץ אשר תיפול לכם? כבר מחלקים את העוגה, תשובה. כי השאלה של הכיבוש זה שאלה טכנית. זה עניין של זמן. המלחמה כבר הוכרעה. למה? כי באמת איפה מכריעים את המלחמה? לא בשדה הכפר, אלא בשדה הרוח. אחר כך צריך לממש את זה בידיים. אבל זה מתחיל קודם כל מהעוצמה הרוחנית של האומה. ונראה עכשיו עוד גישה. זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה. בואו לכם, לכם היא ראויה. משל למלך שהיו לו עבדים ושפחות. והיה מזיל לעבדיו שפחות מלוסייה אחרת, ולשפחותיו עבדים מלוסייה אחרת. עמד המלך וחשב, כלומר, הוא היה לוקח שפחות ממלכות אחרת, ועבדים ממלכות אחרת. עכשיו המלך בדעתו, ואמר, העבדים שלי והשפחות שלי. מותר שאשים עבדיי ושפחותיי, עבדיי ושפחותיי. שלי היא שלי. כך כביכול אמר הקדוש ברוך הוא. הארץ שלי, שנאמר להשם הארץ ומלואה. ואומר כי לי הארץ, ישראל שלי יהיה, שנאמר לישראל עבדים. מוטב שאתחיל ארצי לעבדיי שלי, לעבדיי, שלי לשלי. לכך נאמר, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחל. עכשיו, מה הכוונה זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחל? מה אומר המדרש? מה הפשט לפי המדרש הזה? אני אחד קודם. אני אחד קודם. זה גם נכון, אבל בפשט, מה הכוונה? איך המדרש מבין את הפסוק בו אשר תיפול לכם? הקדוש ברוך הוא יפיל את זה לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא יפיל את זה לעם ישראל, זה גם נכון? הייתי אומר אולי בפשט, נוסיף אולי נקודה. בפשט אשר תיפול לחץ, כאילו הארץ נופלת מאליה. שאלנו מה זה הארץ נופלת, מה הכוונה שהארץ נופלת? מה הכוונה? שכאילו הארץ באה לקחתכם. למה היא באה לקחתכם, אומר המדרש? כי יש לכם איזשהו קשר ביניכם. מה הקשר? זה מעניין. אומר המדרש, מה הקשר? זה עבדים ושפחות. מה זה המשל הזה? קדוש ברוך הוא. אני שואל אתכם, מה הייתה הבא אמינא של המלך שבהתחלה הוא לקח עבדים ושפחות ממקום אחר? זה לא הגיוני לעשות שלי בשלי? מה הוא חשב בהתחלה? מה? מה הוא חשב? למה מנצח עבדים ושפחות? הוא מוגדיר את המלך. כדי להיות מלך. לשם שוב, יפה. ומה הוא חשב בהתחלה? הרי אם יש לי צד אחד שהוא שלי, נביא עוד צד אחר מבחוץ, מה יהיה עכשיו? גם יהיה שלי. כי ההוא התחתן עם השפחה, אבל השפחה שלי, אז מה הוא יהיה? איפה הוא יחיה? פה. ומה הוא יעשה? גם הוא יהיה שם שלי. זו הייתה סברה מאוד מאוד הגיונית. אחר כך חשב עוד פעם המלך. הוא אמר לעצמו, עדיף שלי בשלי. למה? מה הייתה המחשבה השנייה? אמרתי לך, הילדים הוא גם שלו. בכל אופן, הילדים יהיו שלו. לא, אבל הם נאמנים, כולם כאילו. או, הנקודה היא ככה. אם יש לו לוקח עבד מבחוץ,
נכון? הוא גם יהיה עבד שלו, אבל הוא לעולם לא יהיה נאמן כמו מה? כמו שגם הבעל, גם האישה, שניהם שלו. כלומר, מה בעצם המלך בוחר פה? איכות על פני כמות. מה הקשר לארץ ישראל ועם ישראל? בארץ, מדברים שיש בו, זה מדרש, אני חושב, אדיר, והבנת ארץ ישראל ועם ישראל. מה זה אומר המדרש? כלומר, באופן עקרוני, מה היה אפשר לעשות? עם ישראל במקום אחד וארץ ישראל במקום אחר, נכון? כמו עבדים ומשפחות. ככה, המלך אמר, בוא נחבר. מה המשמעות? כלומר, היה אפשרות, גם, שימו לב, גם ארץ ישראל, איך היא? איך היא נחשבת? שפחה, נכון? אם ניקח את המשל, ארץ ישראל גם שפחה, כלומר... זה זיווג ביניהם יצא התוצאות שלהם... אבל לפני הסיווג, אתה צודק, אבל לפני הסיווג... אבל אומה אחרת לארץ ישראל, גם הייתה מצליחה לעשות משהו. או, כלומר, יש כוח לארץ ישראל מצד עצמה להיות מה שפחה לשם. כלומר, יש כוח בארץ ישראל מה לעשות? לקרב אנשים לעבודת השם. לא פלא הדבר, לא פלא הדבר. האם זה דבר שרואים אותו במציאות? כן. כן? נו, מה הארוחה? איזה זה מעניין בפירותיי, ש... לא, לפני כן, נו. כן, הרוחני. כולם נלחמים עליה, נו, נכון. רק התשובה היום. רבותיי, כל הדתות המונותאיסטיות, מאיפה הן צומחות? בארץ ישראל. כל הדתות המונותאיסטיות, המאמינות בקדוש ברוך הוא, מאיפה הן צמחו? מארץ ישראל. הנצרות צמחה מפה. והאסלאם, זה היה ממכה, אבל לפי שיטתם, איפה היו לו כל הגילויים? פה, בכותל. עלה עם בוריקו למעלה, כן. אבל זאת אומרת, ארץ ישראל, מבחינה, דרך אגב, כאן, ירושלים, כן, נקראת אלקוץ בערבית, הכוונה הקדושה. למה אלקוץ? ויש בערבית, יש לכל עיר, יש להם כיוונים וכותרות. אז ירושלים נקראת הכיוון הראשון מבין שני כיווני התפילה. הכוונה היא שלפני שהתפללו למכה, היו מתפללים לכיוון ירושלים. אז היהודים לא קיבלו את הנביא המהולל, ולכן אמרו אם זה ככה, אז אנחנו מפנים עורף לירושלים ומתפללים למכה. אבל במקור, הכיוון התפילה היה דרך ירושלים. זאת אומרת, פה אנחנו רואים בחוש שלארץ ישראל מצד עצמה יש כוח למה? לשרת בעבודת השם. עם ישראל מצד עצמו, יש לו כוח לשרת בעבודת השם? ודאי, גם כשישראל באומות מפוזר, מה הוא עושה? הוא מחבר, והוא מקרב, וזה שעם ישראל היה בגולה, זה קירב את כל האומות לאיזושהי עבודה רוחנית. מה אומר הקדוש ברוך הוא? נכון, זה עניין שפה כמות ופיזור. אני מעדיף מה? לחבר את כל הכוחות, לעבוד על האיכות. שעם ישראל יהיה בארץ ישראל, וזה יחזק את זה. אבל בוא נראה את המשך המדרש, והוא דבר נפלא. זהו שאמר הכתוב, כוח מעשה בגיד לבוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, יכול הייתי לברות לכם ארץ חדשה. אלא בשביל להראות לכם את כוחי, אני הורג את צונאיכם מפניכם. ונותן לכם את ארצם לקיים מה שנאמר כוח מעשה בגיל לבוא לתת להם נחלת גויים. מה הכוונת המדרש? מה אומר לנו המדרש בעצם? האם היה אפשר לתת לנו ארץ אחרת? לא, תשובה לא. היה אפשר לברות ארץ אחרת. כלומר, ארץ שמתאימה לארץ ישראל זה משהו מחוץ, כאילו, מחוץ לארץ, כן? אבל הכוונה, מחוץ זה משהו אחר, כן? אז זה או ארץ ישראל או משהו אחר. אבל אומר לנו המדרש, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל דווקא? כדי מה? כוח מעשה בגיד לבוא. מה הכוונה? להראות שהוא שולט בעולם. יפה, מה המשמעות של הדברים? אתם צודקים, בוודאי, זה להראות שהוא שולט. אני שואל אתכם שאלה רבותיי. מה היה קורה אם במקום להגיע למדינת ישראל היום, היינו מגיעים לאוגנדה? מה היה קורה? היה חם. היה חם. הערה חשובה. זה נכון. היה חם. לא היה גילוי אלוקי, לא היה קורה בקיצור. לא היה קורה. זה גם נכון. גילוי אלוקי. אני שואל אתכם מבחינת יחסנו לאומות. לא
היו יותר נחמדים. אף אחד לא מתעניין בנו. יפה, למה? כי לא מפריעים לאף אחד. נכון. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו איפה? במקום הכי הכי מפריע בעולם. אתה שואל את עצמך, ריבונו של עולם, לא יכולת להמצא לנו ככה מקום ככה עם, איך אומרים לזה, עם קוקוס, נו, עם ה... כן, עם הקרבים, הקריביים, איך זה נקרא, לא חושב, קריבים, כן, ככה בנחת, בשלווה, לא מפריעים לאף אחד בנחת. מה, דווקא, אתה יודע, איפה שהכי מעצבן, שם הביאו אותנו. מה אומר לנו המדרש? זה בדווקא, אומר המדרש, אתם מאמינים? המדרש אומר, זה בדווקא. תראו את כוחי. מה? להגיד, כוח מעשיו יגיד לעמו. עכשיו, מה המשמעות, רבותיי? איפה, אתם מכירים מישהו שמזכיר את הכוח מעשיו יגיד לעמו? מישהו מאוד מפורסם. הרש"י איזה? הראשון. אומר לנו הרש"י הראשון, מה זה כוח מעשיו יגיד לעמו? שאם באים גויים ואומרים לכם, ליסים אתם, תגידו להם, כוח מעשיו יגיד לעמו. כלומר, שימו לב, הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו דווקא למקום מעצבן, מה זה גורם? זה גורם את הגדול, בוא תשאול, רגע, מה אתם עושים פה? למה אתם מפריעים? ואז מה אנחנו חייבים לענות? כוח מעשיו יגיד לעמו, מה זה אומר, רבותיי? פרסום השם. פרסום השם. יפה, אבל מה זה אומר לנו? אמונה, זה אומר, זה מחייב אותנו שהלאומיות שלנו, על מה תהיה מושתתת? על האמונה. אם היינו גרים באוגנדה, על מה הייתה מושתתת הלאומיות? כוח. אפילו לא על כוח, לא מפריעים לאף אחד, צריכים מקום מקלט, גרים שם. וזה בדיוק מה הייתה שהייתה הכוונה. אנחנו צריכים מקום בנחת. מהרגע שאנחנו באים פה ומעצבנים, אז אנחנו חייבים לתת דין וחשבון. אבל באיזה מישור אנחנו יכולים לתת דין וחשבון? רק במישור אחד. איזה מישור? כוח מעשיו יגיד לעמו. עכשיו כמובן, כדי לטעון כוח מעשיו יגיד לעמו, מה אתה חייב להיות? אם אתה אומר, אין עוד מלבדו. אז אתה יכול לבוא ולהגיד, כוח מעשיו יגיד לעמו. אבל אם אתה לא אומר אלון מלבדו, אז מה נשאר לך לטעון? כלומר, זה שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו דווקא לארץ ישראל, דווקא שצריך לעשות מלחמה, דווקא שצריך לכבוש, זה מחייב אותנו שהלאומיות הישראלית היא לאומיות רוחנית דתית. זה מחייב אותנו להגיד, אנחנו, אין לנו זכות על ארץ ישראל, אלא בזכות מה? בזכות ספר הספרים, בזכותו של הקדוש ברוך הוא. כי אם לא, מיד אומרים לנו, ליסטים אתם. לכן, אומר המדרש, שימו לב עכשיו, מה זה קשור לאשר תיפול לכם? זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה. הפשט הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, הארץ נופלת מלאה. כלומר, הקדוש ברוך הוא עושה לנו? מלחמה, הוא מראה את כוחו, אבל בעצם הדבר הזה הוא מראה לנו את היחס המיוחד שיש בין ארץ ישראל ועם ישראל. אם אני אסכם מה שראינו, ראינו שלושה נושאים. נושא ראשון ראינו למה הקדוש ברוך הוא מראה את ארץ ישראל למשה רבנו. הסברנו שאין הכוונה לעונש חס ושלום אלא לאיזושהי אין התאמה וגם איזושהי הסתכלות רוחנית. שאלנו, מה זה כי אתם באים אל הארץ? הסברנו שהכוונה היא איזה דברים צריכים להתכונן כשבאים מגיעים לארץ, באיזה משקפיים צריכים לתבוש. הסברנו, צריכים לתבוש משקפיים להבין את מעלתה של ארץ ישראל. משקפיים להבין את המהלך ההיסטורי שקורה בארץ ישראל. משקפיים להבין את הטוב החומרי של ארץ ישראל. אחר כך עסקנו בנושא, הארץ אשר תיפול לכם. כלומר, מה הקשר המיוחד שיש בין ארץ ישראל ועם ישראל? הסברנו דבר ראשון, הקשר המיוחד זה מה? זה עניין של שניכם, אתם בעצם גורמים לחיזוק עבודת השם בעולם. זה דבר ראשון. ראינו, לא סליחה, זה דבר השני. הדבר הראשון היה לומר ש... כן, שהיכולת שלכם לחיות בארץ ישראל זה בגלל המעמד הרוחני של האומות. זה דבר ראשון. כלומר, האומות נפלו מבחינה רוחנית, אז יש לכם כוח להיכנס, זה דבר ראשון. דבר שני, אתם נכנסים כי יש לכם משהו ייחודי מהארץ הזאת, שניכם פועלים לאותו כיוון. דבר שלישי, אתם נכנסים בכוח דווקא כדי לזכור שהזכות שלכם הוא באמת זכות שבאה מלמעלה ולא מצד אומות העולם ולא מצד שאין לנו מקום
זה נקרא מקום תחת השמש. אז זה לא בגלל שמחפשים מקום תחת השמש, אלא כי כוח מעשיו הגיד לנו. אז יהי רצון רבותיי, שבפרשה הזאת אנחנו ככה נתמלא מחיבתה, מחביבותה של ארץ ישראל, ונתחיל את זה, וזה מה שחשוב, להנחיל את זה לסביבה שלנו וגם לדורות הבאים. ברוך אתה לעולם, אמן. ויעדים. גדל והתגדל שם.